שלום לכולם, אנחנו בסרטון הדרכה נוסף, והפעם נכיר את ה-NPC Recorder. NPC Recorder, Non-Player Character, או רובוט, שמשוחק בעצם על ידי המחשב, והריקורדר מאפשר לי ליצור דמויות כאלה בקלות ובמהירות. לטובת העניין אני נכנס לחנות באי המרכזי, החנות של יוריקה, ועל הקיר יש לי את ה-NPC Recorder. נגיעה ב-NPC Recorder מאפשרת לי לקבל אותו, אני לוחץ על Accept. הריקורדר נכנס לי עכשיו לתוך המזוודה. אני אמצא אותו בתיקייה שנקראת Giver, NPC Recorder. הוא כמובן ימצא לי גם באינבנטורי עצמו, יותר קל לי למצוא את מה שקיבלתי כרגע בתוך ה-Recent. כדי לבנות אותו אני פשוט גורר את זה לקרקע, כמובן במקום שמותר לי לבנות בו, ויש לי את ה-Recorder. אוקיי, הדבר שלנו שאני עושה זה אני מקליט את מראה האבטר, את הדמות שלי, לחיצה על הקופסה, פותחת לי תפריט. אוקיי, דבר ראשון אני מוחק את הרם כדי לוודא שלא נשאר לי שום דבר מההפעלה הקודמת, ואני מקליט את ה-appearance. אוקיי, אני מקבל פה outfit has been saved, והדמות היא נראית כרגע, דמות הרובוט תהיה כמו הדמות של האבטר שלי. יש לי פה הרבה מאוד אפשרויות, אני לא יעבור כרגע על כולן, אבל אחד הדברים למשל זה האפשרות לעשות recording, להקליט פעולות שונות שהאבטר יעשה. אחד הדרכים למשל זה לקחת את ה... לחבר את האבטר אליי, touch, left arm, left hand. אוקיי, הריקורדר שם מחובר אליי, ואני רוצה להקליט הקלטה, אני פשוט לוחץ וההקלטה מתבצעת, ועל הנקודה הזאת אני אלך לנקודה נוספת ויקליט גם אותה, ואני אלך לנקודה נוספת ויקליט גם אותה. אוקיי, וכדי שגם זה אני אלך רגע לכיוון הפתח ונקליט את הנקודה הזאת גם. אחרי שגמרתי את ההקלטה אני חוזר חזרה לתפריט ולוחץ על סייב. נקרא לאבטר שלי בצורה מפתיעה אורי, ואני עושה סבמיט. אוקיי, זהו, ובעצם כרגע הוא מוכן. אני יוריד את ה... דמות של האבטר פה על על הרצפה, אוקיי, אני יוריד אותו פה על הרצפה, ויפעיל את הקופסה. אני אתחיל את האבטר, והנה דמות האבטר מופיעה ומתחילה ללכת לפי המסלול שהקלטתי לאותו מוקדם איתו. יש לי עוד הרבה מאוד פעולות, אבל לטובת הסרטון כרגע אני אשאיר את הפעולות כמו שהם. אוקיי, והנה הדמות תמשיך ללכת בדיוק כמו שהקלטתי אותה בדרך.